יש איש אחד שאוהב שמצדיעים לו. עכשיו! אם היא לא תצדיע לי עכשיו, אני קופץ. תקפוץ כבר, תקפוץ! ויש אישה אחת שלא יודעת איך בכלל קרה שהיא בהיריון. מה שמת לי בקפה? ויש גם ילד שמתעורר אחרי 9 שנים. אבא, אני רעב. ולא קולט שהוא כבר מזמן לא ילד. הוא לא מזהה אותי. בא! עם כל הסיפורים האלה, לפעמים נדמה לי שהעולם הזה השתגע. איפה אמא? אני כבר לא יודעת אם לצחוק או לבכות. יש את זה שיום אחד התאהב בכבשה. אם לא חלס, תפתח את הדלת, אתה עושה בושות. ובחורה מהממת אחת, פתאום התאהבה לה ברוצח שכיר. ויש עוד אחד. קרוע מרוב אהבה, שמסרב להבין שגם לסיפור שלו יש סוף. כל סוד, כל נס, כל געגוע. למה אתה לא בקשר איתם? הוא סיפור. אין יותר גשש. ונגמר. הסיפור שלי ושלהם. סיפור של כולנו. תגידי על בפלה. הוא צריך לזהן. סליחה? תקשב. מה, אני אלך לעבודה עם הפיג'אמה? סליחה שאני כזה רק שאל. אך, טבריה, טבריה.